תמיד צריך, זה אמנם לוקח את הזמן להשיב את זה ללב, אבל אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא אשמים במציאות הזאת. הנקודה האמיתית זה, זה כשאדם עובר עליו מה שעובר עליו, מה אנחנו עושים עם הדבר הזה? ברגע שאנחנו לוקחים את זה לתפילה, להתחזקות לרצונות, זה עושה שמחה גדולה מאוד בשמיים. לפני כמה ימים פגשתי איזה יהודי בירושלים, אני מכיר אותו שנים. זה יהודי שכבר עשרות שנים זה חצות, והוא גם תמיד חכם. הוא סיפר לי, הוא גם לא צעיר, סיפר לי שפתאום הוא נפל במידות, בתאוות, לא שאלתי אותו פרטים. עבר עליו איזו נפילה גדולה. הוא פגש אותי. אומר לי, בהתחלה, הוא לא עכשיו, לא אדם צעיר, הוא 50 פלוס. בעשרות שנים הוא ממש, אומר, בהתחלה נפלתי מאוד מאוד בדעתי. ככה אמר לי, מאוד נפלתי בדעתי. מה עכשיו שייכות? שכחתי כבר את הדברים האלה, אמר לי. וזה לא עזב אותי. אז הוא אומר, אחרי כמה פעמים שזה קרה, מה, הלכתי להתבודד, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אז זה, אתה רוצה אותי עכשיו פה? זאת אומרת, זה השמחה שלך. שאני אעבוד אותך מפה, אז אני אעבוד אותך בשמחה. הוא אומר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אז בסדר, אז אני מקבל בשמחה את המקום הזה, ואני אעשה לך נחת רוח מפה. מי אתה עבוד? הוא אומר, באותו רגע, הוא הרגיש כזאת שמחה בלב, הוא אומר, בחיים שלו הרגשתי כזאת שמחה. אז באמת דיברנו על הדבר הזה, למה? למה הוא הרגיש שמחה? כי הוא הגיע לנקודת האמת. זאת אומרת, הוא נפל עכשיו לתאוות, למידות רעות, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יעבוד אותו מתוך המקום הזה. אנחנו לא מתרשלים להגיע למקום הזה. אבל אם אדם רואה שעובר עליו, ובדור שלנו אין מציאות כמעט שזה לא עובר, מהגדולים ביותר עד הקטנים ביותר, זה באמת אף אחד לא אשם. זה מהמבול יורדים לעולם. מה שטירופים יורדים לעולם. זה המולקולות, מה היו המולקולות של האוויר פעם? מימן, חמצן ביחד, איזו הרכבה של מימן וחמצן ביחד, לא? מישהו זוכר שהוא חיביה? H2O, מה זה היה שווה? עכשיו זה השתנה. זה כבר, זה אוויר אחר. זה מורכב ממולקולות של גאווה, כבוד, ממון, תאווה ידועה. אדם רק יוצא החוצה, לוקח אוויר, הוא יושם את המולקולות האלה. זה אי אפשר, זה ממש שיגעון מה שקורה. אבל אנחנו לא צריכים להתפעל מזה. איך שזה קורה? לקחת את זה לתפילה, לצעקה, לדבר עם השם. כן, אבל נגיד אני מתפלל על אמונה, אז אני לא יכול לצעוק על כל התאוות, כי אז אני לא עושה עם זה, כאילו, אז אני מרגיש דפוק, כי אני... לא, זה לא צריך הרבה זמן. עובר משהו, מיד לעשות דיבור עם השם מהדבר הזה. כל עוד יש כלל גדול. לפני שנים שמעתי את זה מהרב. למעשה זה גם שיחות הר"ן. כל עוד אנחנו לוקחים את המציאות שלנו, איפה שאנחנו נמצאים ומה שעובר עלינו, מעלים את זה לאמונה ולתפילה, באותו רגע אנחנו מתקנים את המציאות. צריך לדעת כלל גדול. אנחנו לא קובעים אם נהיה פה בעולם הזה. זה הקדוש ברוך הוא קובע בשבילנו. אז מה הוא רוצה מאיתנו? השאלה מה אנחנו עושים מהמציאות הזאת שבה אנחנו נמצאים. אדם עולה, אדם יורד, המצליח, נכשל, זה לא תלוי בנו. מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו, הוא גוזר עלינו. העיקר זה שאדם זוכה לקחת את המקום הזה לצעקה, לתפילה, לאמונה, או פעם מדבר עם חבר, פעם הולך לשדה. אז מה עושה בעצם? אנחנו מבררים בעצם את הניצוצות הקדושה שנמצאים באותו מקום. אני אסביר קצת את עומק הדבר, כי זה, עכשיו זה בירור גדול מאוד בדבר הזה. יש ניצוצות קדושה, זה נקרא האור הרוחני, שבאותו מציאות שבה אנחנו נמצאים, שדרך האור הזה אנחנו יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא. איפה שיש ניצוצות גבוהים, סביבם יש קליפה גדולה. מה זה קליפה? זה כל היצר הרע, זה כל המידות הרעות. עכשיו, בהתחלה שאנחנו מגיעים למקום מסוים, הרבה פעמים אנחנו פוגשים בעצם את הקליפה שיש באותו מקום. מה? כל מיני מצבים יש בזה. באמת, נכון, אתה צודק, יש בזה אין ספור מצבים בדבר הזה, כי זה תלוי איפה שמים את האדם, מה מעבירים אותו. אבל, יש בזה כלל גדול. איך שלא יהיה, חשבנו, דיברנו עם חבר, צעקנו לשם, התחזקנו בתוך הפנימיות שלנו. בסופו של דבר, עברנו איזה מקום מסוים, עברנו שלב מסוים, נשארנו באמונה, נשארנו ברצונות להתחזק, זאת אומרת שביררנו את אותו מקום. לכן זה, פעם הרב אמר, שלא המציאות שנראית לעיניים שלנו,
זה באמת העניין של האדם בשמיים. אלא, האם האדם נשאר במלחמה ובעבודה או לא נשאר במלחמה? אם האדם נשאר במלחמה ובעבודה, מה זה נשאר במלחמה? היום בדור שלנו זה יש לו כיפה על הראש. זה... זה... מה? מה שהוא יכול באותו רגע. מה שהוא יכול באותו רגע. לא יכול, אז הוא רוצה. הוא לא... העיקר שהוא לא קנה כרטיס לתאילנד. אתה מבין? זה הוא לא... מה? הוא הולך להפיץ. ברגע שאדם נשאר בפנימיות שלו, בארץ, מה שהוא יכול, באותו רגע שהוא נשאר עם הקדושה, מיד הוא מתקן את המקום. זה לא העיניים שלנו לא רואות את האמת. לא, זה, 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 זה. היום יש בזה הרבה, הרבה טעויות. וזה העיקר שאנחנו נדע. שהעיקר זה, זה מה שעומק דברי המשנה במסכת סוטה, שאין לנו על מי לשען על אבינו שבשמיים, שהעיקר תיקון הדור שלנו זה לסמוך על הקדוש ברוך הוא. להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. רבי נתן כותב בלקוטי הלכות, ועל ידי זה האדם מעלה ניצוצות של, של אור אין סוף, מה שאף אדם לא היה יכול לעלות אותה, לתקן אותם על ידי זה. עכשיו, מה קורה? אבל יש פה בירור בדעת. בירור בדעת, מה הכוונה? אבל היצר הרע, בסדר, אז הוא עושה את העבודה שלו. לא, זה לא יכול להיות שזה ככה, ולא ידיברו על המצב הזה, ואתה כישלון, ובעיני מי יצאת מוצא חן. אז זה צריך לדעת לברר את היצרה הזה. זה לא, זה, להגיד לו, לא, אתה שקרן, אתה רמאי, הקדוש ברוך הוא כן שמח בעבודה שלי. ואם, ברגע שאדם מתבלבל, זה שמעתי מאחד מזקני ברסלב, שומע. באותו רגע שאדם מתבלבל, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, הרצון הפנימי שלי זה רק לעשות לך נחת רוח. רק אמרת את המילים האלה, אתה יודע איזה תיקון עצום נעשה בזה? לא תמיד זה מלחמה עם תאווה, לפעמים נכנסים כפירות באדם. אדם כבר חושב שהשם רע אליו וזה, אז הוא לא יכול להגיד אני רוצה אותך, הוא הרגע עכשיו יש לו קפידות על השם בלב. אוקיי, זה נושא שלם בפני עצמו. זה מה שעכשיו אמרת, זה נושא שלם בפני עצמו, לדעת, יש גזרה כזאת. כמו בצבא, יש יחידות, יש כל מיני שיטות לחומה, יש גזרה שלמה שנקראת להילחם עם ההקפדות שיש לנו בלב על הקדוש ברוך הוא. לדעת, יש יצרה גדול מאוד, מחטא אדם הראשון, יש בלב האדם יצרה גדול מאוד, וזה להקפיד על הקדוש ברוך הוא. מה? כן, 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 מרד. כמו שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת? מה כתוב במדרש? מה הוא אמר לו? אכלתי ואוכל עוד. אני הולך עוד ללמוד בך עכשיו 6,000 שנה. הולך להיות סיפור, סיפור ארוך ביני ובינך. אנחנו הולכים עוד הרבה להילחם בנקודה הזאת. לדעת, יש כזאת מציאות, נכון? בכולנו יש את המציאות הזאת. ללמוד, ללמוד את הדרך הזאת, איך לאט לאט זוכים לזה. לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. להפסיק לריב איתו. זה אפשרי. זה נושא שלם בפני עצמו. אבל זה צריך ללמוד את הנקודה הזאת. כשאדם מבין, יש יצרה של הקפדה על הקדוש ברוך הוא. איך אומר, בביאור הלקוטים... יכול להיות שזורקים אותי למקומות כאלה. כן, כן, ודאי, ודאי. זה לא יכול להיות. זה לא אשמתי. לא, זה המקום שצריך לברר. זה לא אשמתך. זה באמת לא אשמתך. זה המקום שאתה צריך לברר. ותראה, אתה לא יחיד, יש לך מניין בדור הזה. רואים ש... יש... מה? כן, כן. ועד רבה. על ידי שאדם יודע את הנקודות האלה, הוא גם יגיע לעשייה. זה מה שייתן לו את הכוח. אנחנו רואים שאם אדם לא יודע את היסודות האלה, הוא... כן. זה נקודה אחת. נקודה נוספת היא, שירידתנו זה מעלתנו. הרי היום מאוד קיצרנו, כי זה היה סוף השיעור, אבל הרמח"ל אומר חידוש נורא מאוד, משהו מהשמה. פרשת שלח לך, אוצרות הרמח"ל, פרשת שלח לך. הוא אומר את זה שם, הוא אומר את כל הדברים האלה שאמרנו, רק הוא אומר את זה בקיצור. אבל אפשר לראות את זה שם. קצת, למדתי את זה עם מישהו, קצת הבאנו מאוד מקומות. אבל הרמח"ל אומר שם יסוד מאוד גדול. הרי מה זה יש ועין? זה הזוהר אומר. היש השם בקרבנו עם עין. שעם ישראל לא ידע באיזה הנהגה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. האם בהנהגה של זיר אנפין תפארת, או בהנהגה של אריך אנפין סוד הכתר.
וזה היה ההסתפקות שלהם. אז מה הפירוש? מה השאלה באיזה הנהגה, הקדוש ברוך הוא? באיזה הנהגה אנחנו צריכים להתנהג? האם בהנהגה של תפארת, זירנפין, זה הכל תלוי בנו, זה עולם הבחירה. זה ההנהגה של התורה, של הבחירה. הרמח"ל מחדש שיש זמנים שאי אפשר ללכת בהנהגה של התפארת. צריך לעלות להנהגה של הכתר. והקדוש ברוך הוא רוצה שנעלה להנהגה של הכתר. ומה זה הנהגה של הכתר? לדעת, אנחנו לא יכולים לעשות, ורק השם, והשם יעשה את זה. אנוכי, הוא מביא, אנוכי, אנוכי למעני אעשה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה את הכל בשבילכם, רק תסמכו עליי. זה עבודה אחרת, אה? זה הנהגה הרבה יותר גבוהה. עכשיו, מה החידוש הגדול שהרמח"ל אומר? זה ידוע, זה הנהגה הרבה יותר גבוהה. מתי אפשר לעלות להנהגה הגבוהה הזאת? מה? רק כשאנחנו למטה. זה פלא. הוא כותב את זה שם, כשהאבונות גורמים לאדם שהוא לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בדרך התפארת. כי הוא נחלש. אז הוא מגיע למצב שהכוחות שלו, הכוחות הרוחניים של האדם נחלש בגלל האבונות, ואז הוא חייב לעלות, מכוח זה הוא חייב לעלות להנהגה יותר גבוהה. הוא כותב את זה, זה היה הטעות של המרגלים. שהמרגלים לא ידעו שבגלל חטא העגל, כבר אין להם זכות להיכנס בהנהגת התפארת לארץ ישראל, הם צריכים לעלות להנהגת הכתר. אז היום, בדור שלנו, כמה הדור שלנו, אם חטא העגל הוריד לזה, היום יש בדיזניגוג, הייתי שם, יש שם 10,000 עגלים. נסכנים, אנוסים, הם לא יודעים. אבל זה פלא פלאים. עכשיו לא משנה, הדור זה תינוקות שנשבו. יש הרבה לימוד זכות על הדור שלנו. אבל איך שלא יהיה, האבונות גורמים לחולשה. גם נלמד את הזכות האמיתית הכי גדולה, האבונות גורמים לחולשה. מה עכשיו זה גורם? שעיקר הדרך, אנחנו חייבים ללכת בדרך של הכתר, מבחינת עין. וזה עומק דברי חז"ל. זה מה שחז"ל אמרו, אין לנו על מי לסמוך על אבינו שבשמיים, זה לגלות לנו שזה עיקר הנקודה. לכן אתה רואה שרבנו שראה את זה, זה כמה הוא אמר לנו, לא הולך לך טוב, אתה לא מצליח. זה לא העניין שלך עכשיו. סמוך על השם, תהיה מחובר עם הקדוש ברוך הוא. ובאמת יותר ויותר רואים איך הכל מתהפך לטובה כשאדם זוכל להתחבר עם הדעת הזאת. ואדרבה, וגם ראינו הרבה מאוד שכשאדם השיב ללב את זה, וזה היה שלם אצלו, גם זיכו אותו ללכת בדרך של העבודה. נותנים לו את הכוח. מה? רוב הדור, כן. רוב הדור זה... אנחנו, זה ודאי שרוב תיקון הדור זה הבחינה של העין. זה אין ספק בזה. וזה, רואים את זה הלכה למעשה. אבל לכאורה יש פה קושי. זה כלול בדברי רבנו. שרבנו אמר, ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. רופא, תמיד אנחנו מפרשים את זה על הצדיק. אבל באמת זה לא רק הצדיק, זה גם ההנהגה שהצדיק מגלה. הרפואה. הרופא והרפואה, נכון. הרפואה, ככל שירדנו יותר למטה, אז הרפואה היא נמשכת ממקום יותר גבוה. זה מה שהרמח"ל אומר. האבונות גורמים שנעלה להנהגת הכתר, להנהגת אריך. אבל יש פה שאלה, יש פה שאלה. הרי לכאורה זה מוזר. קיבלנו את זה מהצדיקים, אנחנו מאמינים שזה הדרך. אבל זה מוזר. אדם יורד למטה, אז בעצם הוא זוכה להנהגה יותר גבוהה. ככל שיורדים יותר למטה, בעצם מונהגים ומושגחים ממקום יותר גבוה. הרמח"ל כותב את זה במפורש. זה גם ידוע מהרבה... לכאורה זה פלא. לכאורה זה קושייה. מה זאת אומרת? אדם, כדי לזכות שאדם יונהג ויתגלה לו הנהגה כזאת גבוהה, הוא צריך דווקא בשול תחתיות? למה? תן את זה לצדיקים. מה אתה נותן את זה? לכאורה קושייה על הקדוש ברוך הוא. תראה איזה צדיקים יש. במאה שערים, ברוך השם, לא שומרים את העיניים. באמת, באמת צדיקים אמיתיים. אז מה, הם לא זוכים, אז האחד שירד, לאן שירד, הוא כן זוכה. לכאורה זה קושייה, מה? זה הרחמנות של הקדוש ברוך הוא. אוקיי, בסדר, מקבל. מה עם הצדק? מה זה לכאורה, למה יבוא זה ממאה שערים? יגיד, למה יגרע חלקי? אני צדיק, במאה שערים, לא יוצא מדלת אמות של תורה, למה שאני לא אזכה לזה? יש בזה קושייה בדבר הזה. ואני אגיד לכם מה עומק הדבר. יש בזה נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. כי באמת זה דבר והיפוכו. זה הפוך ממה שאנחנו מסתכלים על זה. הרי כשצריך לגלות הנהגה כזאת גבוהה,
של עין, צריך שיהיו נשמות שיהיו מוכנות לרדת לשול תחתיות, שיתגלה להם ההנהגה הזאת. אז לא, לא בגלל שירדנו לשול תחתיות, אז מתגלה כזאת הנהגה גבוהה. זה בדיוק הפוך. בגלל שצריכה להתגלות הנהגה כזאת היא גבוהה, אז הקדוש ברוך הוא שאל, מי מתנדב לרדת לשול תחתיות שאני אגלה לו את ההנהגה הזאת? אז זה באמת, עומק הדבר זה, שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למקום הזה, כדי שהוא יוכל לגלות את ההנהגה. לא בגלל שירדנו מתגלת ההנהגה. כי מה שצריכה להתגלות ההנהגה, אז ירדנו. זה בדיוק הפוך, הדבר הזה. וזו נקודה מאוד עמוקה, העניין הזה. שאל איתנו על זה קצת. שאלו שאלות. אז למה שמראש אני לא ארד לכאלה מקומות? מה? לא הבנתי. מה? למה שמראש אני לא ארד לכאלה מקומות? אסור, אסור, הלכה. שאלה, שאלה נכונה. אתה שואל שאלה נכונה. הלכה למשה מסיני אסור. בסדר, נכון, מציאות שזה אסור. לא, האומר הכתב השוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה חייב להיות, זה חלק, בעומק הדבר, זה חייב להיות... זה חייב להיות מצד הקדוש ברוך הוא ולא מצידנו. מה? וירד יעקב מצרימה, אנוס על פי הדיבור. כן. זה חייב להיות, למה זה חייב להיות? יש בזה נקודה עמוקה. קודם כל, הלכה למעשה, אסור לאדם לעשות מצד עצמו את הירידה הזאת, והזוהר הקדוש, פרשת נוח אומר, זה הטעות של צדיקים מאוד גדולים שבאמת עשו את זה. אדם הראשון, ונוח, ושלמה המלך, ושמשון. הוא מסביר, הזוהר הקדוש, פרשת נוח. מה? יכול להיות שזה קצת שונה. צריך לראות אם זה קשור, אולי. אבל הם ירדו ממש לתומה כדי לעשות את כל התיקונים האלה. כמו שאתה אמרת. אומר הזוהר הקדוש, הם טעו בזה. מדוע? כי אסור שזה יבוא מצד האדם עצמו, אלא זה חייב להיות מצד שהקדוש ברוך הוא עושה את זה לאדם. עכשיו, אם האדם יעשה מצד עצמו, עכשיו יבוא צדיק גדול, אמיתי, ויגיד, תשמע, אני מתנדב, אני מוסר את הנפש, אסור לך לעשות את זה. לכאורה, למה? בבקשה. אם זה תיקון כל כך גדול, ויש כזה צדיק גדול, למה אסור לו לעשות את זה מצד עצמו? אז אתה צודק, זה בחינת דחיקת השעה. אבל מה עומק הדבר? שהירידה למקום הזה, היא צריכה לעשות בירור. מה הבירור? איזה בירור צריך להגיד פה? אין עוד מלבדו. זאת אומרת, להשיג את ההשגה של אין עוד מלבדו... אני לא יכול לעשות כלום. כל המציאות של החוסר עונים, זה מתוך החוסר עונים, זה לבוא להשיג את המלכות של הקדוש ברוך הוא, מה שהצדיק שעובד הקדוש ברוך הוא בבחינת יש לא יכול להשיג. הוא ילמד תורה, הוא יעשה את המצוות הכי גדולות, אבל להשיג את החוסר עונים, זה דווקא על ידי הירידה למקום הזה. עכשיו שם, כשאדם משיג את החוסר עונים, והוא רואה את הישועה של הקדוש ברוך הוא, מה הוא משיג? הוא מפנה בענווה כשהוא נמצא בזה... בדיוק, זה סוד הענווה. סוד הענווה זה שהאדם זוכה להשיג שהשם עושה את הכל, והוא לא עושה כלום. שם משיגים את זה. עכשיו מה קורה? אם אדם יורד למקום מצד עצמו, מיד זה סתירה לכל הבירור שהוא צריך לעשות. יש פה כבר נקודה שהוא עשה. לכן, זו הסיבה העמוקה שאסור לנו לעשות את זה מצד עצמנו. זה חייב להיות אך ורק על ידי הקדוש ברוך הוא. אבל בדור שלנו, מי צריך ש... לא צריך. לא צריך להתנדב. אנחנו מבוססים בעבודה הזאת. בדיוק. יסענו ידי חובה. באמת, יש להם רחמים ושכר הרבה יותר גדול מצדיקים שכל החיים עבדו את השם. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים מורים אינם עומדים, תראה, רבי צדוק. בצדקת הצדיק, בעוד קוף, לפני ואחרי כמה הוא כותב על זה, הוא מסביר את השורש, את כל זה, הוא מסביר את השורש. זה שורש של נשמות יותר גבוהות מהצדיקים. הוא אומר את זה מפורש שם. ואז כשהם עולים מהירידה, אז הם עולים עם ענווה גם בהצלחות שלהם. בדיוק. זה הביטול. זאת אומרת, כמו שהכישלון שלי זה היה הקדוש ברוך הוא, גם ההצלחה שלי זה הקדוש ברוך הוא. יש לי עוד שאלה אחת קטנה שבן דוד שלי אמר לי לשאול אותך, הוא אמר שהוא שמע אותך, או נראה לי לפני שאתה אחד, אני לא יודע איפה הוא שמע אותך, הוא אמר שדיברת על רבי משה דוד, שהוא היה חבר של הרמח"ל. רבי משה דוד ואלי. כן, רבי משה דוד, הוא אמר שדיברת על הדור הזה שצפוי שהוא יגיע לסמים, ואתה יודע מה אני מדבר?
כן, איזה איפה. אם יש איזשהו היתר, או מבקש לה מקור גם מהספר, אני לא יודע. לא, לא. אפשר להגיד את זה בציבור. אמרו לי שזה. אמרתי, פעם אמרתי את זה למישהו, אז אמר לי, הוא שאל אותי אם אני יכול לעשות זה, הכשר בדת. על זה. לא, תגיד לו שזהו, שישכח מזה, אין שום יותר. לא, אבל תרחיב קצת. מה? מה היה שם? מה קרה? זה מפחיד להגיד את הדיבור הזה היום, לאנשים מחר יוציאו בדת זה. בדת העדה החרדית לגרס. הוא עומד עם תנועה כאילו שהוא מקליט אותך גם. כזה מקום שיהיה איזשהו, כאילו, יהיה מובן למה הוא לא משתמש בסמים ואיזשהו היתר, אני לא יודע. לשום היתר, אין שום היתר. אז הוא רק אמר איזה... הוא אמר שהתגלו עשבים משקרים שיעזרו לעם ישראל לעבור את המרירות של לפני הגאולה. ככה כותב, זה באמת פלא פלאימה, הרמד ועלי הזה. אבל, מה? אז טוב, אז צריך להגיד שזה לא שום היתר, אין שום היתר. זה בדיוק מה היתר של לרדת למטה, זה לא דבר. נכון, נכון, נכון. זה רצוי שלו. מה? ניסיון כבד מאוד. שהוא לא עשה שלו, הוא לא עשה שלו. אם אדם זכה לרדת ולעלות, אז הוא מברר את הכל לטובה. העיקר זה לעלות משם, לא להישאר במקום הזה. מה? מה? אז הייתי באיזשהו מקום וראיתי שם שחלק באו מהתבודדות, חלק באו מהסביב אחרים. אז אמרתי לה שהם טעו בהבנת דברי רבנו. רבנו אמר ללכת לדבר עם השם בין העשבים, לא ללכת לעשן את העשבים. זה היום איך מפרשים את שירת העשבים. באמת, אני אומר משהו, מי שקצת יודע את המצב, אי אפשר להגיד, לא צריך להגיד שום היתר, שום כלום, אבל אתה רואה שאנשים באמת הנושאים גמורים. אין זה. זה מצב נורא. הרב יודע, מקום פשוט לחץ עליי. אין שום מקום, אין שום היתר. לא, איפה הוא מזכיר את זה בספר שלו? יש לו איזה ספר שאין לו את ה... ספר ליקוטים, ספר... ספר הליקוטים חלק ב'. ספר הליקוטים חלק ב'. שם, שם רואה את זה. בדרך העבודה. יש פרי הארץ, ואני כמעט בטוח שלא זוכר מי עוד כותב את זה, רבי נתן, רבי נתן כותב את זה. הוא מסביר מה שכתוב בגמרא, במקום שבעלי תשובה אומרים, אפילו צדיק גמור אינו אומרים, שם הוא שואל את השאלה, וכי בא... מה? בדיוק, כן. הוא שואל שמה, וכי יכול להיות ש... עם כל הכבוד לבת שלו יותר גבוה מאברהם אבינו, מיוסף, משיבת הרועים וכן הלאה. אז שם הוא מסביר שהם היו בבחינת גם צדיקים וגם בעל תשובה. הם כוללים בעבודתם, הם כללו את שתי הדרכים. גם מצד היש הם עשו את המסירות נפש הכי גדולה, וגם בבירור העין הם עשו מסירות נפש מאוד גדולה. ביום ראשון, ביום ראשון, הוא עבד את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש הכי גדולה. ביום שני הוא עבר עליו הבלבולים הכי גדולים בעולם. זה מה שפרי הארץ אומר, זה... ויש שם את הלשון בפרשת משפטים, הוא אומר, והמחשבות רצו ושוב אלפים ורבבות במוחו של ומחשבתו של הצדיק. אז זה בתוך העבודה, הוא כולל את שתי הבחינות האלה ביחד. זה באמת נורא מאוד, והם מעבירים אותם, או מה שמעבירים אותם. דברים נוראים. לכן, ולכן הצדיק האמת הוא כלול משניהם. ראיתי, לא זוכר מישהו כותב, שמשה רבנו גם עבר את כל הבחינות האלה. פרי הארץ. מטות מסי, בפרשת מטות מסי, פרי הארץ אומר את זה. יש גם את תפארת ישראל הידוע ועוד מקומות. אבל ראיתי כתוב, לא מזמן ראיתי זה, שכחתי באיזה ספר, דווקא חשבתי לעצמי, כאילו לזכור את זה, אבל שומע שבגלל שהיה בחינות כאלה אצל משה, בגלל זה גם חשדו בו באשת איש. עד כדי כך,
שזה הרי פלא עצום. איך בכלל יש אבא אמינה לחשוד במשה רבנו בדבר הזה? מה? לא. בשורש רוחני מאוד גבוה הוא בירר את הנקודה הזאת. לא שיש, אין לו שום פגם בזה. הוא מצד עבודת היש הוא עשה את זה בשלמות. אבל היה לו... זאת אומרת, זה עבודת יש ועין מעורבבים ביחד. ויש צדיקים שלא מעבירים אותם את העבודה של העין. מה? כן. כן, כן. תראו, תסתכלו, יש בגמרא, במסכת סוטה, כמדומני זה דף למד ד, למד אי, שם הגמרא מביאה את הסיפור של יוסף הצדיק. כל הניסיון שהיה לו וכל מה שהיה. תראו שם את הבן, את הבן, זה, בן יהוידע מה הוא כותב על זה. כן, כן, כן. כאן הוא כותב את זה. אז מה הוא עשה? הוא נתן, אז הוא כותב את זה, אסור לצדיקים לעשות כזה דבר. מי מתיר? הוא אומר, שם הבן ישחי כותב, שיוסף הצדיק, איך הוא בכלל הגיע למצב של כזה ניסיון? הוא אומר, הוא הכניס את עצמו לניסיון הזה, הוא פתח את השער לעץ הרע ונתן לו להיכנס. אז מה הוא עובד שם? כחוט השערה, שם הוא משיג את העין. פתאום הוא רואה איזו התגברות של העץ הרע. אז זה, אבל זה משיח בן יוסף. זה הבחינה של יוסף. זה התפארת. אבל רק לכאן משיח... משם הוא על... מה? רק משיח יכול לדעת עד הסוף. נו יוסף? יוסף הוא בחינת משיח. לא, ודאי, ודאי שאסור לאף אדם לעשות את זה. ודאי. אפילו לא לצדקים של הדור, אפילו לא... לא, אנחנו בפשטות, אף אדם לא, אסור לו לעשות את זה. אבל תשים לב, אבל אצל דוד, לא חיכו שהוא יפתח את הדלת. פתחו בשבילו את הדלתות. את ההבדל, מעבירים אותו יותר בעומק הדבר. זה פעם, אדמו"ר מפוריסוב אמר לנו פעם, שההבדל בין בחינת יוסף לבחינת דוד, שמעבירים את דוד יותר חוסר עונים. זאת אומרת, זה כבר חילוק במדרגות של הצדיקים. רב, כתוב איפשהו בתורה, יוצר יחד מחשבות ליבם, המבין לכל מעשיהם, הכוונה לקדוש ברוך הוא. אז עכשיו, מה שעבר על... בתהילים. כן, בתהילים. אז מה שעבר על משה רבנו, שנאמר שכל מה שבלעם חשב עבר אצל משה רבנו. אז נשאלת השאלה, מה ההבדל ביניהם? כי השם יחד יוצר יחד מחשבות ליבם, זאת אומרת, גם את המחשבות הכי גרועות של משה רבנו וגם את של בלעם יצר השם. רק שאצל משה רבנו, הוא לא רצה את המחשבות האלה, הוא נלחם בהם ובלעם עשה אותם בתענוג. בדיוק, בדיוק. אז עכשיו, רציתי לשאול לגבי שילוח הקן. יש בתורה שכתוב מצד אחד צער בעלי חיים, שאנחנו מצווים בצער בעלי חיים, ומצד שני יש מצווה כזאת של... שילוח הקן. שילוח הקן, לבוא לקחת את הגוזלים, לגרש אותם, ממש לצייר את הזה. אז איך התורה שוללת את ה... גזירת הכתוב. זה הזוהר, הזוהר מדבר על זה. הזוהר אומר, יש בזה סודות מאוד גדולים. זה הפוך מן התורה. אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא, משהו רוצה מאיתנו את המחשבה של הלב, כי יש בן אדם שסתם לדוגמה יכול להגיד, יש מצווה עכשיו ללכת לקחת לעונת הציפור, וזו מצווה כזאת גדולה עוד שאפשר להביא איתה את הגאולה, בכיף הוא הולך, מגרש את הציפור, לוקח לה את הביצים, ממש באכזריות, כאילו מתוך זה. ויש אדם שניגש למצווה הזאת ואומר לעצמו, יאללה, השם, למה נתת מצווה כזאת? אני מקיים אותה, אבל לא בתענוג. גם זה לא צריך להגיד. גם זה לא צריך. המחשבה הראשונה ודאי... אלא להגיד, אני מצד עצמי, כמו שלמדתי מהתורה, צער בעלי חיים. אבל אם ציווית אותי, אז אני עושה את זה בשלמות. כמו שזה. והזוהר... מה? עקדת יצחק, נכון. זה הבחינה של עקדת יצחק. זה באמת, אז הזוהר שואל את השאלה הזאת, הוא מדבר על זה, הזוהר באמת מדבר על הנקודה הזאת. הזוהר שם אומר שהציפור, ברגע שמגרשים אותה, היא עולה למעלה והיא צועקת. והקדוש ברוך הוא מתעורר ברחמים מאוד מאוד גדולים על עם ישראל מכוח הצעקות של הציפור.